שלום לכולם ותודה שחזרתם לעוד סרטון שלי. זאת ספיר והיום הכנתי לכם את המדריך הכי מושלם בעולם למסיבות יום הולדת. כן, אז כל מי שחוגגת יום הולדת בקרוב, הכנתי לכם רעיונות מטורפים לקישוט, לפעילויות ולאוכל. ומי שלא חוגגת ועדיין מוזמנת לאיזושהי מסיבה ומחפשת רעיונות למתנות לחברות שלה, דאגתי לכם לרעיונות מושלמים למתנות. רגע, לפני שאנחנו מתחילים בסרטון, תירשמו לערוץ, תפעילו את הפעמון ותיכנסו לאינסטגרם שלי ותעקבו אחריי באינסטגרם. תעצרו את הסרטון הזה, תעשו את זה ואז תחזרו. הדבר הראשון שכדאי לכם לעשות זה לבחור נושא למסיבה. אתן יכולות לבחור מסיבת קונספט ולקשט לפיה. לדוגמה, מסיבת חלל קרן, מסיבת קרקס, מסיבת חלל, כל דבר שתרצו. אני ממליצה לחפש רעיונות לנושאים למסיבות בפינטרסט. אחרי שבחרתם נושא, הגיע הזמן לתכנן קישוטים. ופה אני מראה לכם איך לשדרג את הבלונים המשעממים והפשוטים של המסיבות לבלונים מהממים עם מסר ייחודי. כל מה שתצטרכו זה טוש לא מחיק ובלון. תרשמו את המסר שלכם על הבלון וסיימתן. אתן יכולות לקשט את הבלונים עם חברות ואפילו לרשום ברכות יום הולדת על הבלון. זה ממש מגניב ומשדרג את כל היום הולדת בשנייה. וכמובן שאת כל הבלונים המקושטים שהכנתן וגם בלונים רגילים אתן יכולות לתלות באמצעות חוט. לוקחים חוט וקושרים אליו את כל הבלונים, מכינים בקצוות לולאות כדי שתוכלו לתלות את השרשרת הזאת, אז זה יוצא מהמם ומוסיף המון צבעוניות למסיבה. הקישוט הבא שאני הולכת להראות לכם זה שרשרת Happy Birthday. כל מה שתצטרכו כדי להכין זה את המשפט שתרצו לכתוב מודפס, או שאתן יכולות לצייר את האותיות בעצמכן, וגם בריסטולים בשני צבעים. אני בחרתי זהב וורוד. מציירים צורה של דגלים כמו שאתן רואות כאן על הבריסטולים וגוזרים לפי מספר האותיות שצריך. אפשר לגזור כמה בריסטולים ביחד כדי לקצר את התהליך. גוזרים את האותיות ומדביקים אותן לדגלים הוורודים. מסדרים את המילה לפי האותיות ולכל אות מחברים חוט. וזה מוכן. את הבאנר הזה ראיתי בכל מיני חנויות ותמיד חשבתי שאפשר להכין את זה גם בעצמנו וזה יצא פשוט מהמם. עוד דבר שיכול לשדרג את היום הולדת זה קונפטי. כל מה שתצטרכו כדי להכין מפזר קונפטי זה גליל נייר טואלט שאותו אפשר לקשט עם נייר צבעוני. אני מדביקה עליו נייר צבעוני שהדפסתי.
לאחר מכן לוקחים בלון וגוזרים את החלק העגול שלו ומלבישים אותו על הגליל נייר טואלט. אפשר להוסיף וושי טייפ לקישוט וכדי שהבלון לא יזוז, ואז קושרים את הבלון, מוסיפים קונפטי לתוך הגליל, ועכשיו בכל פעם שתמתחו את הבלון, הקונפטי יעוף החוצה ויתפזר בצורה מהממת. אם אין לכם קונפטי בבית, אתן יכולות לגזור כל מיני סטיקי נוטס או ניירות צבעוניים אחרים ולהכין קונפטי משלכן. דרך נוספת ממש יפה לשדרג בלונים משעממים היא באמצעות קונפטי. בעזרת משפך שהכנתי מקצה של בקבוק, אני מכניסה קונפטי לתוך הבלון. וכשמשפשפים את הבלון, הקונפטי נדבק לקצוות, וזה פשוט כל כך חמוד וכל כך יפה, וזה ממש משדרג את הבלונים. ועכשיו נעבור לאוכל, כי אי אפשר מסיבה בלי אוכל. מה שאני מראה לכם פה לקוח מסרטונים שעשיתי בעבר, ואני אשאיר קישור לסרטון הזה בתיבת המידע. עכשיו, לגבי האוכל, אתן יכולות לקנות או להכין אוכל בעצמכם, וגם אפשר להפוך את האוכל לפעילות. אפשר שכל הבנות ביחד יכינו אוכל, למשל קאפקייקס, פיצה, סושי, עוגיות, מה שבא לכם. זה מצב מנצח כי אתן גם נהנות מלהכין את האוכל, וגם אחר כך יכולות לאכול אותו. ועכשיו לפעילויות, מסיבת קריוקי, חבילה עוברת, לראות סרט, ללכת לאסקייפ רום, הופעה מסוימת או סטנדאפ. אתן יכולות לעשות סדנת DIY או סדנת אוכל. ועכשיו אני רוצה לדבר על עוד כמה טיפים שיש לי לתת לכם. דבר ראשון זה להכין פלייליסט מוזיקה ליום הולדת. זה הכי כיף שיש לכם שירים ברקע, אז אתן יכולות לארגן פלייליסט. אם בחרתן לעשות מסיבת קונספט, אתן יכולות להתאים את כל הדברים, קישוטים, אוכל, פעילויות, הכל, למשהו שקשור לנושא שבחרתן. אם אתן צריכות עזרה ברעיונות נוספים, תיכנסו לפינטרסט. בפינטרסט יש 1,000,001 דברים של מסיבות יום הולדת, ובטוח תקבלו משם השראה. ועכשיו, אם אתן לא חוגגות יום הולדת, אלא אתן מוזמנות ליום הולדת, ואין לכן רעיונות למתנה, הכנתי לכן רעיונות ממש יפים. אז הדבר הראשון שאני חושבת שממש יפה להביא, זה כרטיס ברכה. אתן יכולות לקנות כרטיס או להכין אחד ולקשט אותו, וזה הכי כיף לקבל ברכה מהלב. אז אתן יכולות גם לקנות זר פרחים, אתן יכולות לקנות בשמים וקרמים, או לקנות לפיג'מה. ואתן יכולות לקנות גם גיפט קארד לאיזושהי חנות מסוימת שחברה שלכן אוהבת. אם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו להירשם לערוץ, להפעיל את הפעמון ולעקוב אחרי באינסטגרם. אני רוצה לאחל לכם המון מזל טוב, ושתהיה לכם מסיבת יום הולדת מושלמת. אוהבת המון, נתראה בסרטון הבא. ביי!